נוגה אוכלת לבד בננה? יופי. נהדר, אולי את תגידי. נוגה אוכלת לבד בננה. האם הסבלנות מאחורי העץ? לא. האם הוא מתחת לספסל? לא. האם הוא מסתתר מאחורי הכיסא? אז איפה מר סבלנות? פתאום רוני הג'ינג'י ראתה צב שחוצה את השביל לאט, לאט, לאט. אורי בואו, לאט, לאט, לאט. רוני רצתה להגיד לו, תזוז מפה! אבל במקום זה, רוני התיישבה, חיכתה שהצב יעבור את השביל. רוני הגיעה הביתה, ואמא ואבא שאלו, מצאת את מר סבלנות? לא, אמרה רוני, אבל ראיתי צב שחצה את השביל לאט, לאט, לאט. ומה עשית? נתתי לו לעבור. אמא חיבקה את רוני, הוא מחבק את הילדים. אבא נשק את רוני. נוגה. וסוף סוף אמרו לה, את מצאת נוגה, באמצע. את מר באמצע זה הבנה. סבלנות. אומר אותו היום, רוני ומר סבלנות הם חברים טובים נהיה, חברים טובים נהיה, חברים טובים נהיה, חברים טובים נהיה. בראבו! האף הוא חשוב באמצע הפרצוף, הוא קטן. הפנים שלי וזה הראש, טוב כל כך להיות אני אחת, שתיים שלוש. כל הכבוד, נוגה. הפנים שלי וזה נוגה? הראש, טוב כל כך להיות אני ואחת, שתיים, שלוש. זה עירום, ואת גוטל שמיימו, ואת מיטה חרופה.